החשמונאים מסרו את נפשם בשביל עם ישראל. ברבנו הרי ועוד כותבים דבר גדול מאוד בזה. כאשר יהודי מוסר את הנפש שלו לכבוד השם, מוסר את הנפש שלו עבור עם ישראל, על ידי המסירות נפש הזאת נעשים ניסים ונפלאות ונבראים עולמות חדשים והשפעות ברחמים וחסדים חדשים בשביל עם ישראל. אנחנו קבעו חכמים שמונת ימי חנוכה האלה להודות ולהלל ולשבח את הקדוש ברוך הוא על מה שהוא עשה לאבותינו. הזכות הזאת של הניסים הייתה במסירות נפש של החשמונאים לעם ישראל. ואנחנו צריכים לדעת, עכשיו זה הזמן שאנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא, תזכה אותנו למסור את הנפש עבורך ועבור עם ישראל. תחזק בתוכנו את הרצון ואת הכוח ואת האור להתפלל עבור עם ישראל, לעזור אחד לשני, לתת אחד לשני, להגביר ולגלות את האחדות המופלאה שיש בתוך עם ישראל. כי עם ישראל זה באמת במהות שלו העם הכי מאוחד בעולם. על ידי הזכות והאור של ימי חנוכה, אנחנו נזכה שהקדוש ברוך הוא יגלה ניסים ונפלאות ויושיע אותנו כערף עין. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.